אוקיי. מה שקרה זה שלפני כמה חודשים פנה אליי חבר שהוא מפיק מוזיקלי בשם עומר למפרט, נמצא פה איתנו היום. אמר לי, תקשיב, יש קטלוג שלם של מה שהיה פעם מלכי התחנה המרכזית, מלכי הקסטות של התחנה המרכזית, האחים ראובני. ויש שיר, או אם תרצה לבחור שיר מתוך הקטלוג ולעשות לו קאבר עם אורפנלנד, אנחנו מאוד נשמח. אז תמיד רציתי לעשות קאבר לאבנר גדסי, שהוא בעצם מצד אחד שייך לז'אנר המזרחי, מצד שני מאוד רוקיסט, בלוזיסט. הדבר הזה מאוד מתחבר עם אורפנלנד, ואמרתי לו, אני רוצה לעשות קאבר לשיר הזה. אבל משהו לא הסתדר לי, כי זה היה לפני השביעי באוקטובר, והשיר התחיל עם השורה, איך לפתע כך היא מתה. ואז אמרתי עצמי, וואו, למה לבוא עם הווייב הזה כאילו, אבל כבר יצאנו לדרך. ואז אמרתי, טוב, זה השיר, זה מה יש. ובאופן מאוד מאוד מצער וטרגי, יצא שהשיר הפך להיות אקטואלי מתמיד. אני לא יודע, מישהו מכם שמע את הקאבר שהוצאנו? אז הנה הוא. הנה הוא, הגברים בוכים בלילה. Thank you.
בוכים בלילה. תודה רבה.